טוב חברים, תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. מה שנעשה בסרטון הזה נדבר על שני דברים. קודם כל, מניית סיימון פרופרטי גרופ, ככה נצלול למספרים, נעשה סקירה, נראה מה קורה פה. SPG, ונדבר על תיק ההשקעות, תיק 2020 שאני בונה פה איתכם. כרגע על 10% רווח, אנחנו די בסי, 5,600 שקל רווח והפסד פתוח. היה יום ירוק היום בתל אביב, אנחנו כבר 62, שימו לב. 62 אני חושב זה המספר הגבוה ביותר שהגעתי פה. כן. משהו שעולה היום. אינרום עולה. בואו נסתכל פה. אינרום 3.3. סאנו. מדיטכניקה יורדת היום. קרור עולה. סלע נטלן. מטפסת לה בכלילות. אני חושב שהיא לאט לאט תתחיל לתפוס פה תאוצה. זה אני חושב, מעריך. אין פה המלצה, חברים. אמיר שיווק עולה, אנחנו בואו נראה פה סיכומים קצת. אמיר שיווק 70%, כליל 22%, סאנו 24%, גולן מינוס 2%. בואו נראה מה עוד בתל אביב, 17% מטטכניקה. קרור עדיין ב-0 פה. קרמית במינוס 6, דימרי בפלוס 4. הנה גם דימרי היום עולה. מרבית המניות בתל אביב היום עולות. אוקיי. כמובן הכל פתוח, מחר הכל יכול לקרות, לרדת, לעלות. הכל פתוח, כרגע אנחנו די בסי. בואו נסתכל. אוקיי, זה כבר ראינו. אוקיי, בואו נחזור לסיימון פרופרטי גרופ, SPG, חברים. חברה יחסית, שם די מפורסם. בואו נעבור לגרף אינטראקטיבי. אוקיי. ונעבור למונטלי, חודשי. אוקיי. תראו, המניה הזו די צוללת לה, עקב משבר הקורונה, לא ראינו נמוכים כאלה הרבה זמן בסיימון. כן? אז אני, הנה, אני אגיד לכם עוד פעם משהו, אם אתם אוהבים את השם הזה, זמן טוב להיכנס. אני לא יודע מה איתכם, אבל כמובן אין פה המלצה, ואני לא בתוך המניה הזאת, אני לא קונה אותה כרגע. אז גילוי נאות, אני לא קונה אותה. אוקיי? בואו נדבר. בואו נלך עוד פעם, נחזור לסקירה. מה שאנחנו רוצים לראות פה זה מספרים קצת. דיווידנד 14%, כנראה שהיא לא תוכל לשלם אותו. סביר מאוד להניח. כי כל הקניונים סגורים, אני לא חושב שיהיה לה רווחים בכלל ברבעון הבא. או שהיא תעשה איזה, מה שנקרא, חירטות כזה חשבונאי ותציג רווח, אבל כל הקניונים סגורים הרבעון הזה, אין סיכוי שהיא תציג רווח. ברבעון הזה, שלישי, אולי, אני לא יודע, אבל, טוב, שווי שוק 18.8, בוא נגיד 18 מיליארד, מכפיל 8.5, אוקיי? בוא ניכנס למאזן. שנתי, לא שנתי, רבעוני, שימו לב, כללי, מאזן, רבעוני. אוקיי. סך הכל און, שימו לב, סך הכל און של סיימון פרופרטי גרופ, תראו איזה הבדל, תראו. תראו איזה און קטן יחסית לשווי שוק. שווי שוק 18.8, ונחלק אותו בסך הכל און 2.5, שימו לב, זה 2,500 מיליון, 2.5 מיליארד ושווה. אז תראו, הם מתמחרים אותה עדיין מאוד מאוד יקר על ההון שלה, כן? החברה הזאת צריכה להיות הרבה יותר זולה, צריכה להיות עם מחיר הרבה יותר זול. אוקיי, אז המכפיל שלה היה כמו, המכפיל היה 8.5, אני מכפיל את המכפיל הון כפול מכפיל הרווח, שהיה 8.8 בערך, לא משנה.
62, אנחנו אוהבים שהמספר הזה הוא קרוב ל-22 או פחות ממנו. כרגע החברה הזאת לא זולה. חברה לא זולה. בואו נראה בשנתי, שימו לב, זה פרה משבר הקורונה, זאת אומרת לפני משבר הקורונה אנחנו רואים פה, שימו לב, 43, 36, 32. כבר לפני הקורונה החברה הזאת היא בצמיחה שלילית. שימו לב, ההון שלה 1, 2, 3, יורד, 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 ושנת, כנראה שזה מה שמצפים, בגלל זה המניה נחתכת ככה, מצפים שהשנה, שנת 2021 היא הרבה יותר גרועה. כן, אם אתם יודעים, ציפיות לא תמיד מתמשות, חברים, יכול להיות פתאום החברה הזאת תפתיע את כולם, אבל אני לא שם, לא אוהב את המספרים האלה, זה לא ייתן לי לישון טוב בלילה פשוט, אני לא יכול להישאר איתה, אז תראו, יכול להיות שהמניה פתאום תעלה, אבל אני לא יודע איפה אני יכול למכור, אז מה, זה תעלה ב-10%, 20%, אז איפה אני מוכר? אני מעדיף מניות פשוט שאני יכול להישאר איתם, שתעלה 10, שתעלה 20, זה לא כזה מעניין, שתעלה 100, שתעלה 200, פשוט שתמשיך לעלות, אני רוצה להישאר איתה, כי זה עסק טוב, זה ביזנס טוב, למה אני צריך עסקים לא טובים? בשביל מה אני צריך להחזיק אותם? אני לא מבין את האנשים האלה שמחפשים את המניות שירדו 60-70%. אפשר לחפש אותם, אבל לפני זה תבדקו מספרים, ואז תראו, אוקיי, חברה טובה, ירדה ב-60%, בום, בא לי עליה, כמו אמיר שיווק, למשל. חברה טובה, ירדה חזק, קניתי אותה. אבל קודם כל, לבדוק את המספרים, אחרי זה את הגרף, כן, האם הגרף נותן לנו איזה נקודת כניסה טובה. אוקיי. יאללה, בוא נמשיך ליחסים פיננסיים. בינתיים, מספרים נראים לא טוב. בוא נסתכל. אז מה, אנחנו מכפיל הרווח 8.5, מכפיל תזרים גבוה מאוד, מכפיל ההון 7, גם, אני הייתי... נותן לה מכפיל הון פחות מאחד. זאת אומרת, הייתי נותן לה מחיר של 3 מיליארד, 2 מיליארד, כמו ההון שלה אולי, עם סיטואציה כזאת בעייתית, שימו לב, יחס חוב להון, החברה הזאת היא תובעת בהון, בחוב, שימו לב, היא ממונפת פי 10 מההון שלה, טירוף, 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 טירוף. תשואת הדיבידנד 14, ממוצע 4, היא לא תלשלם אותו, אין סיכוי, יחס דיבידנד משולם 121 מהרווח. קיצור, שבר כלי, כמובן, אין פה המלצה, אין פה ייעוץ, לא יודע מה לעשות עם חברה. אני פשוט, כמו שאמרתי לכם, ברגע שזורקים אליי את סמון פרופרטי גרופ, אני לא חובד בה, פשוט נותן לכדור הזה לחלוף. הלאה, נקסט, בודק עוד אחת. לא חייב לתת דעה על כל מניה. פשוט אני אומר לה, next. כן, כמובן שהיא עדיין יכולה לעלות, יכולה לרדת, אני לא יודע. Who fucking cares שאתה עושה מה שהיא רוצה. אני רוצה לישון טוב בלילה עם מניות. אני לא יודע, לא יודע מה איתכם, אנשים שמחפשים הרפתקאות. שסבבה, עוד פעם. נגיד קניתם אותה, אוקיי, ירדה 60%, קניתם אותה, היא עלתה ל-80. נו, אז מה אתם עושים עכשיו? מוכרים, לא מוכרים, מה, עולה ל-100? מה אתם עושים? יורדת, חוזרת, עולה, יורדת, חוזרת. מה אתם עושים? מה ההחלטות שלכם? שימו לב כמה צמתי החלטה. 1, 2, שימו לב לכמה צמתי, 3, 4, 5, 6, 7, כמה צמתי החלטה על מניה עם מספרים גרועים. יהיה לכם בעיה מאוד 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 להחליט פה. אוקיי חברים? אז זהו, אז זה לגבי סיימון פרופרטי גרופ. פרופרטי. שם מאוד מאוד מפוצץ, מניה בעייתית. לא, לגבי התיק, כמו שאמרנו, אנחנו די בסי כרגע. כמובן, שלא שווה להזדהות עם זה חברים, אין טעם להזדהות עם זה. גם אם המספרים ירוקים בתיק שלכם, אין טעם להזדהות, קחו את זה כמו שזה, as is, כמו שזה, אל תתייחסו יותר מדי, פשוט תתרכזו בביצועים של החברות שלכם, נקודה. זהו חברים, עד כאן הסרטון הזה, talk to you later, תעשו לייקים לייקים ותירשמו, תירשמו, תירשמו, יאללה, ביי.